פעם תמיד כולם קראו לי הזהב של השכונה. הופעתי עם סטאט בויז ובנט טבוריניו. קל היינו אמורים להיות הדבר הבא. עד שהם בגדו בדובי גל, דובי דובי גל. נשבעתי שאין קום בהם. אני אעזור לך, יש לי רעיון. אמא, אמא שלי, והנה גיורוש, מסטיק בוי, אוי אוי אוי. מה יהיה? מה יהיה גיורא? מה יהיה? נו בחיית גיורא? כל מה